בידיים, לא יוכל ללכת לרגליים. אני אעשה ממנו סלט חתוך על קטן. אני אעשה ממנו סלט חתוך על קטן. אני אעשה ממנו סלט חתוך על קטן. אל תזכיר את השם הזה, צ'רלי, על הבוקר. להתחיל את היום עם צ'רלי? יותר גרוע מחתול שחור. מה זה, ססון? עוד הפעם אתה מתעסק עם ילדים? מי מתעסק? זה מיקו. מה רוצה התולעת? מה רוצה התולעת? מה רוצה התולעת? לחפש את חכה. אל תיתן לו שום דבר, אלי אף פעם. אל תיתן לו שום דבר, אלי אף פעם. אל תיתן לו שום דבר, אלי אף פעם. אל תיתן לו שום דבר, אלי אף פעם לא מחזירים. מי נותן? אני קופת על חסכה. אל תזכיר את השם הזה, צ'רלי, על הבוקר. להתחיל את היום עם צ'רלי? יותר גרוע מחתול שחור. להתחיל את היום עם צ'רלי? יותר גרוע מחתול שחור. אל תיתן לו שום דבר, אלי אף פעם לא מחזירים. מי נותן? אני קופת על חסכה. טוב, אז למה אתה מחכה? אמרתי לך, אתה צריך ללכת. That there's no escape and that the transition
بخيط الليخم الثاني يا روكو طول لو دعم عني يا بارك اتمول كلها شتايب كمو خبط اسكوتك شجوجو اتمول ما يتمول اما هاتش لو رأيت ما يتمول اما هاتش لو رأيت ما يتمول اما هاتش لو رأيت اطول افني حودش ايه ده